איך נחנך את הילדים שלנו? איך נלמד אותם מה זה בית השם? מרן בסימן נ"ו שם מביא את העניין של בית הכנסת וכולי, הקדושה והזה, אז, על העניין של דיבור, דיבור באמצע קדיש וכולי. המשנה ברורה מביא שם אבא שמביא את ילדיו הקטנים לבית הכנסת ונותן להם להשתולל בבית הכנסת בעודם קטנים שכן מביאים את הבית הכנסת לילדים, ילדים להתכנס כאילו זה שמרטפייה. רצתי פה, בואי נא, שב, אה. הילד הזה, בן שלוש, הוא לא בריר לחינוך בכלל. מה הוא מתרגל מגיל קטן? שבית הכנסת זה מקום של משחקים. גם כי יזכיר לו אסור ממנה. הוא יישאר כל החיים שלו בזלזול לבית הכנסת. אתה צריך להגיד להביא ילד לבית הכנסת שהוא גדול, שהוא מבין עניין. ולפני שאתה מביא אותו לבית הכנסת, להסביר לו מה זה בית כנסת. וזה בית השם, והשם שור.. שכינה שורה שם, וזה פעם הראשונה שהוא יגיע, אתה אותו לידך, אתה אומר לו אשריך, איזה זכות יש לך. בוא, תשמע את התפילה. אתה לא יודע עדיין להתפלל, אבל תתפלל מהלב שלך, מה שאתה יודע. תגיד להשם מה שאתה רוצה. אומרים זה תענה אמן. תענה ברוך הוא ברוך שמו. יש לך שכר גדול. חזון אומרים, תינוק שבפעם הראשונה שענה אמן, פותחים לו שערי גן עדן. הלו, הבן שלך אמר שמע ישראל, איזה זכות יש לך בשמיים? ולימדתם אותם את בניכם. ולימדתם אותם את בניכם לדבר פעם בשבילך ו... הלו, יש לך סחה, תלמד את הבן שלך, תלמד אותו לשבת בית הכנסת בהמה ויראה. אבל מה אותו, נותן לו לשחק להשתולל? מה אתה חושב, שהוא יגדל זה ישתנה? שיהיה אותו דבר. בשבילי בית הכנסת זה הפך למקום משחקים. משחק התורה בן אדם גדול ממועדון חצב, חוסר צעצועים בילדות. אותו גדול נשאר חמור כמו קטן. הוא לא אשם, הוא כך גדל עקום. מה? צריך ליישר ילד בגיל קטן נטיעה, תעמיד אותה ששימו לו מקל כשהוא קטן. אז ככה עץ גדול ששימו לו מקל. מה עץ שאינו מקל?